השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח, בסייעתא דשמיא נתחיל. אנחנו היום נדבר על מידת הביטחון. כל אדם באשר הוא אדם, בין אם זה ילד, בין אם זה נער, אדם בוגר, אדם מבוגר, אדם בעת זקנה, צריך להרגיש בטוח, רוצה להרגיש שיש לו קרקע יציבה, שיש לו בסיס ביטחון, שיש לו על מה ועל מי להישען. ואדם שיש לו חוסר יציבות, אדם שיש לו חוסר ודאות, הוא נמצא בסוג של מערבולת. חז"ל לימדו אותנו שאין שמחה כהסרת הספקות, שהספק הוא עמלק. מה זה עמלק? עמלק זה אשר קרחה בדרך. זה בתורה כתוב שכשעם ישראל יצאו ממצרים, אז יצאו בפאר ואדר, יצאו כל העמים, נפל פחדם עליהם, כל העמים שראו, כל העולם הרי ראה את הניסים שהיו במצרים, את קריאת ים סוף, את האותות והמופתים. כל העולם בעצם רעד ורעש במעמד הר סיני, ורק העמלקים, הם היו הראשונים לקרר את האמונה כל כך חזקה הזאת. זה לא רק אמונה, זה ידיעה שיש מלך לעולם, שהמלך בחר לו את עם ישראל, להיות לו לעם סגולה, לבנים, לילדים. אנחנו נמצאים רגע לפני פורים, יש לנו שבת לפני פורים, שבת זכור, ששבת זכור צריך ללכת לבית הכנסת ולשמוע פרשת זכור, זכור את אשר עשה לך עמלק בארץ מצרים, ואתה עייף ויגע. אני לא זוכרת את הפסוק המדויק, ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוקים. אני לא זוכרת את הפסוק המדויק, אבל מה זה הפסוק הזה בעצם? שעמלק תפס את עם ישראל עייף ויגע. עייף ויגע, כשאדם עייף, הוא לא באיפוס מה שנקרא. לכן כל האימהות בינינו לנוח, צריך לישון, לנוח, כי אנחנו צריכים לראות את העדר, עדר הילדים שלנו, האנשים שסביבנו. ואתה עייף ויגע ולא יראה אלוקים. מה זה עייף ויגע ולא יראה אלוקים? זאת אומרת שהאדם שהוא עייף, שהוא אין לו ביטחון, אין לו כוח, אין לו יציבות, הוא מגיע למצב שהוא לא יראה אלוקים, ואז ממילא כל התורות ככה נדבקות בו, והחיים קשים לו, ואין לו כוח, והוא עייף, ואין לי חשק להתמודד, וניסיונות, וקשיים. כל אחד, ובדור שלנו יתברך ויתעלה שמו, כל אחד סוחב על הגב שלו, או מה סוחב. כל בית ובית, ניסיונות על גבי ניסיונות על גבי ניסיונות, קשיים על גבי קשיים. ברך שמו לעד. אני כל הזמן, אני אומרת לבעלי, תאמין לי נשמה, אם באים אנשים ששומעות אותי, היו יודעות איזה מסכות אני עוברת, איזה טירונות אני עוברת, ברך שמו, ניסיון אחרי ניסיון, פעם למעלה, פעם למטה, בעיקר למטה, אבל גם למעלה. אם אני עולה זה רק כי אני נחרדת בשם יתברך. ברך שמו לעד, אבל כמה הניסיונות הם גדולים, כמה כל אחד ואחת עוברת, כל בית, אם זה ניסיונות בפרנסה, אם זה ניסיונות בזוגיות, בחינוך הילדים, אם זה ניסיונות בנפש, שאמרנו שעיקר המלחמה של הדור שלנו זה המלחמה שיש בנפש של האדם, של כל אחד ואחד מאיתנו. כל יהודי ויהודי מתחוללת בתוכו מלחמה. ולמה? כי היצר הרע עומד להישחט רגע לפני גילוי משיח. יצר הרע עומד להישחט, וכידוע כל כוח שעומד לפוג מן העולם זה כמו שלהבת, רגע לפני שהיא נכבאת היא עושה רעש גדול. היא פתאום השלהבת עולה, שימו לב בנרות שבת, רגע לפני שהנר נכבה, רגע לפני פתאום הוא עושה מלא רעש,
פתאום הוא עושה בעיקר עם איזה שמן זית זך טהור, ואז בעיקר, שזה מובחר, אז בעיקר שומעים את הרעש של הנר, אז יש רעש גדול, האור עולה ובבת אחת כבה. אותו דבר בנפש שלנו, רגע לפני ביאת משיח, יצר רע הוא כל כך גדול, וכל כך מנסה להפיל אותנו בביטחון ובאמונה שלנו, בבורא יתברך שמו, שהמלחמה בתוך הנפש היא גדולה ועצומה עד מאוד מאוד מאוד. ולא פשוט, באמת לא פשוט לעמוד בניסיונות האלה. ואז מה מגיע? העמלק. זכור אשר עשה לך העמלק בצאתך ממצרים, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. תזכור שדווקא כשאתה עייף ויגע מגיע הספק. עמלק זה הספק. כן יש בורא לעולם או אין בורא לעולם, שם יעזור, שדיברנו עליו בשבוע שעבר, שההיגיון הפשוט מורה ומחייב שיש בורא לעולם. ההיגיון הפשוט, לא בחקירות גדולות, היגיון פשוט. יש יצירה, יש יוצר. יש כוס, יש מי שיצר את הכוס. יש עולם, יש מי שברא את העולם. זאת אומרת, לא יכול היה להיברא לעצמו כלום. חוקרים גילו שתא בודד, תא חי בודד לא יכול היה להיווצר מעצמו בשום אופן, שלא יהיה לא ביג בן ולא מפץ ולא שום דבר שדומה לזה. חוקרים, מדע מדויק, גילה שתא חי בודד לא יכול היה להיברא לבד, קל וחומר כל העולם כולו, שזה פשוט שיצירה כל כך מורכבת חייב היה שמישהו ייצור אותה, ואף על פי כן העמלק מגיע ומתחיל להטיל ספקות. למה אני עושה את זה? בשביל מה? למה? ואולי לא צריך, ואולי אין שום דבר, ואולי... זה העמלק. ואז אנחנו מצווים, זכור את אשר עשה לך העמלק, אשר קרך בדרך. אשר קרך, כלומר קירר אותך בדרך. קיבלת תורה במעמד הר סיני. ברקים, רעמים, ראו את הקולות, ראו, תבינו שזה דבר לא מובן, ראו את הקולות. איך אפשר לראות קולות? איך אפשר לראות? זאת אומרת שאפילו הקולות, שזה תדר אחר, שאי אפשר לגעת בו או לראות אותו, הוא היה כל כך מוחשי שהיה אפשר לראות בעין את הקול, את קול השם נשמע. מעמד הר סיני היה לנגד כל העולם כולו. כל העולם ראה את המעמד הזה. זה כמו שהיום מישהו יבוא ויגיד, מי אמר שהייתה שואה? מי אמר שהייתה שואה? לא ראינו. אבל רגע, יש לנו עדים. יש עדים. סבא שלי, שני הסבים שלי משני הצדדים עליהם השלום, היו עדים. זאת אומרת, אני עכשיו יש לי עדים. מה יהיה בדור הבא? יצטרכו להאמין לי. אבל מה? אז במעמד הר סיני כל העולם ראה את המעמד. על כן כל הדתות ללא יוצא מן הכלל מבוססות על המעמד הר סיני הזה. על המעמד העצום הגדול והנורא הזה שכל העולם היה לו עד. יש את הברית החדשה של הנוצרים, מחשימה וזכרם. על מה מבוסס? על הברית הישנה. מה זה הברית הישנה? התנ"ך. יש את הקוראן שמבוסס על מה? על התורה, על התנ"ך. כל הדתות כולם, יש סיפור על אדם שהגיע להודו והגיע לאיזה גורו בהודו. והוא בא אל הגור ואמר לו, תלמד אותי, אני רוצה להיות רוחני, הוא אומר לו, מאיפה אתה בא? הוא אומר לו, מישראל. אז הוא אומר לו, מישראל באת אליי כדי לקבל רוחניות? הרי כל הרוחניות זה בתורה שלכם. אז אמר לו אותו אדם, אתה גורו בודהיסטי מדבר איתי על זה שהרוחניות זה בתורה שלנו, שכל האמת זה בתורה שלנו? אמר לו, ודאי, על מה אתה חושב אנחנו מבוססים? חזר לארץ והלך, ברוך השם חזר בתשובה. אבל כל העולם מתבסס על הביטחון הזה שהיה גם היה מעמד הר סיני. כל העולם היה עד לזה, אין עוררין.
כל הדתות כולם מסכימות בדבר הזה. אבל יהודי, מכיוון שבדור הזה היצר הרע הוא כל כך גדול, אז יש בתוכנו מלחמה. יש מלחמה מאוד מאוד גדולה, וזה מלחמת הביטחון. בדור שלנו יהודי חייב לעבוד על מידת הביטחון שלו יום אחרי יום, רגע אחרי רגע, שנייה אחרי שנייה, כי כל רגע מזמן ניסיון חדש. וכשאדם עייף ויגע, אז הוא מגיע למצב שהוא לא יראה אלוקים. כשאני עייפה, כלומר, כשאני לא ממלא את החיים שלי בחיות. חיות אפשר למלא רק אם מתחברים אל מקור החיים, ברח והתעלה שמו. חיות אפשר לקבל, אפשר אדם להגיד, אני עושה חיים, עזבו אותי, אני עושה חיים. עזבו אותי, מה אני צריך עכשיו לחזור בתשובה, להיות דתי? אז אני אגיד לאותו אדם, אתה עושה חיים, אבל האם אתה חי? האם אתה באמת מרגיש חי? אני לא אשכח שבעבר, לפני שזכיתי, ברוך השם, להסתפח אל חצרות קודשו של השם יתברך שמו, הייתי יוצאת לכל מיני מקומות, ולכל עושה כל מיני דברים, והייתי ככה, וואי, טוב, אני אצא, ואני יהיה לי כיף, יהיה לי נעים. ותוך כדי הכיף הגדול כביכול, פתאום הייתי מרגישה כזאת ריקנות גדולה. כזאת, ממש הייתי מרגישה רע כל כך. כזאת ריקנות מועקה, ולא ידעתי מה לעשות עם זה, מאיפה זה מגיע, למה שום דבר לא משמח אותי, שום דבר לא מספק אותי, כלום. אז יכולתי לעשות חיים במרכאות, כמו שמגדירים את זה העם, לעשות חיים שמבחינתם, זאת אומרת מבחינתנו לעשות חיים כביכול, זה לנסוע ולשדרג ולשנות ולטוס ולחזור ולצאת ולבלות. זה כביכול לעשות חיים. אבל אם לא תוך כדי הבילוי כביכול, אז רגע אחרי אנחנו יורדים להנחתה כמו כדור טניס. כי אז, אוקיי, האקשן נגמר, שכל כך ציפיתי, ייחלתי, קיוויתי, אם זה בכלל איזה טיול, אז אני מחכה לזה חודשים, מתכננת, זה, יאללה, מארגנים, וואו, חיות, ואיזה כיף, איזה יופי. פתאום מגיע הטיול, פרח, טק, בין רגע נעלם, נאה דורש, נאה מקיים. רגע, סליחה. נאה דורש, נאה מקיים, אני את הפלאפון שלי לא קיביתי, ברח שמו לעד, כי בדרך כלל אין לי פה קליטה, אז לא מפריעים לי. אבל כמה אני מחכה ומצפה ועושה ומתכננת ברגע אחרי, איך אמר דוד המלך עליו השלום, זכותו יגן עלינו, חיינו כצל עובר. אתה מתכנן, מתכונן, מכין, מתארגן, ורגע זה נגמר. הכל זמני. זאת אומרת שאם ההנאה והמלאות שלי והחיות שלי תלויים בדברים חיצוניים, אז בטל הדבר, בטל האהבה. ברגע שזה נגמר. ואז מה אני נשארת? עם חור. עם חור למה? בגלל שעכשיו היה כזה אקשן, התכוננתי, כמו למשל מישהי רוצה לצאת לאירוע, לבילוי, לא יודעת מה. בן אדם מתכונן ומכין ומתאפרת ומסתדרת וכולה בהתלהבות, מגיע, בסדר, מעבירים ונגמר. ואז עוד פעם מועקה וריקנות ודאון כזה שאי אפשר, קשה להכיל אותו. ולמה זה? הרי מה, נו, הנה אני עושה חיים. תגידו בן אדם, כל חודש אני מכירה אנשים שכל חודש טסים לחול. כל תקופה, לא יודעת אם כל חודש, כל תקופה טסים לחול. הולכים, נוסעים, חוזרים, הולכים, חוזרים, נוסעים. תשאלו אותי אם זה אנשים שמחים, אני אגיד לכם שזה האנשים בין היותר אומללים שאני מכירה בחיים שלי. בין היותר עצובים ומדוכדכים. כל הניסיון החיצוני הזה למלא את הסיפוק הרגעי הזה, למלא את הריקנות הזאת, זה רק כדי לחסות על התהום שפעורה בפנים.
שבאמת החיות זה החיבור אל הנשמה. החיבור אל הנשמה זה החיבור אל מקור החיים. צור מחשבתה של הנשמה זה הבורא יתברך שמו לעד. הוא זה שנותן את בסיס הביטחון, הוא זה שנותן את הכוחות, הוא זה שנותן את הרצון להתקדם, את הרצון להמשיך, כי הרי בן אדם נמצא בעולם הזה 70, 80, 120 שנה. סתם? מה, הוא סתם פה? ללא מטרה וללא תכלית? הרי אדם חייב משמעות לכל דבר שהוא עושה. הוא צריך משמעות. אז לא יכול להיות שאדם נמצא פה בעולם הזה כל כך הרבה זמן ואין משמעות לדברים שהוא עושה. אם זה נשים בתוך הבית. הרבה פעמים נשים כותבות לי, אני לא מגיעה למיצוי. אני לא מממשת את עצמי, אני מרגישה שהחיים שלי מוחמצים, ואני שואלת אותה, את נשואה? כן, אני נשואה. ילדים יש לך? נניח ויש ילדים. אז אני אומרת לה, את מבינה מה את אומרת לי? יש לך בית מקדש שבתוכו את הכהן הגדול, ואת, רק את יכולה להיכנס אל קודשי הקודשים, להיכנס אל תוך הלבבות ולרומם את הבית, ואת אומרת לי שאת מרגישה מוחמצת? שאת מרגישה שאין לך מימוש? הרי זה המימוש העיקרי פשוט בדור שלנו. התהפכו היוצרות. אישה תפסה את התפקיד של הגבר, אז היא בטוחה שהיא צריכה לעבוד מחוץ לבית, ושעבודות הבית זה בכלל סתם ככה על הדרך ומתסכל וממרמר ולא טוב לי ולא נעים לי ולא בא לי, ולא מבינה שעיקר המהות שלה, עיקר קיום המצוות שלה, עיקר גמילות החסדים שלה, עיקר העוצמות שלה, עיקר התפקיד שלה, זה בתוך הבית, זה לא בחוץ, זה בתוך הבית, זה להשפיע טוב על בעלה, להשפיע טוב על הילדים, לגרום לאנשים שסביבה לעלות ולהתרומם. אישה שמחוברת לתורה ולמצוות, מחוברת לבסיס ביטחון. זה אישה שמחוברת אל התורה והמצוות ומבינה שכל כבודה בת מלך פנימה, כל כבודה, אישה שבאמת יש לה ערך עצמי וכבוד, כל כבודה בת מלך, היא בת מלך, היא פנימה. מה זה פנימה? בתוך הבית עושה את התפקיד שלה, את עיקר התפקיד. נכון, צריך לצאת ולפרנס, אין ברירה, אנחנו חיים בדור שיש בו הרבה קשיים כלכליים ובעיות פרנסה, ואם אין ברירה אז אין ברירה. אבל לא להתבלבל, עיקר המהות, עיקר התפקיד של האישה זה דווקא בתוך הבית. אם זה אישה רווקה, נערה רווקה, בחורה רווקה, זה לעזור להורים שלה, לגמול חסד עם בני הבית שלה, לקיים מצוות כיבוד הורים, זה דווקא בתוך הבית, זה הבסיס והיסוד. אם זה אישה נשואה, אז זה לגמול חסד עם בעלה, ולהכין גם לו ארוחת ערב, ולא להגיד לו, מה, עשיתי כל היום עם הילדים, אין לי כוח, יאללה תכין לעצמך משהו. מסכן. איך נשים אומרות לי, די, תפסיקי להגיד לבעלים שלנו שהם מסכנים, הם לא כאלה מסכנים. בסדר, מה אכפת לכם? תנו להם להיות מסכנים, ברוך השם. אנחנו עוצמתיות, יש לנו כוחות שלהם אין. אין לגברים את הכוחות שיש לנו, יפות שלי, לא יעזור כלום. בעל הולך לאיבוד, לא יכול לעשות יותר מדבר אחד במקביל. אישה לעומת זאת, מה היא עושה? היא מבשלת, מחבשת, מטאטה, מרימה את התינוק על הגב, היא מנסה את הילד על הברכיים, קוראת סיפור, תוך כדי שהיא שמה על הראש את הכד ומוזגת את כוסות המים לכל אחד ואחת. על הדרך היא גם דוחפת בועטת את הילד למקלחת וכל זה, וברוך השם. אבל איך שהבעל מגיע, אין לי כוח.
לא בא לי, תראה כמה קשה לי, כמה עבדתי. אל תשכחו, גם הגברים, אני מחשיבה את הבעל שלי כעוד ילד. ברוך שמולד, גם הגברים הם ילדים. איזה ילד גדול, צריך לחשוב שהבן הבכור שלנו זה הבעל החביב הזה, שאיתה אנחנו חיות. ברוך שמולד, נכון, יש את מכת בכורות, ברוך שמולד, יש את מכת, צריך לחשוב הבעל שלנו הוא תוצר של מכת בכורות. יתברך שמולד, אז לא להתרגז עליו, זה שמתברך שלך את המכה הזאת. יתברך שמולד. לא, אבל הם נחמדים הבעלים האלה. די, נו, תפסיקו, תהיו נחמדות, באמת. ברך שמולד, לכל הרווקות, הגברים הם ממש חביבים, בעיקר אם מצאת את האביר על הסוס הלבן, גם אם הסוס הוא קרמי, גם זה בסדר, גם זה תופס. לא להתייאש, הכל בסדר. שאני לא ייאש, חס ושלום הפחת. יתברך שמולד, אבל באמת, הקדוש ברוך הוא לא מתבלבל. הוא הכניס אותי בדיוק לבית בו אני צריכה להיות, בדיוק עם הילדים, אותם אני צריכה לגדל ולהתמודד, בדיוק עם הבעל החביב הזה, בדיוק עם ההורים המקסימים שלי, יתברך שמולד. הכל מדויק. כל מה שקורה סביבי, הכל זה מאיתו יתברך. ואם אני מתחברת אליו, אני מבינה שיש לי תפקיד בדיוק במקום שבו אני נמצאת. אישה צריכה, ופה נכנס העניין של ביטחון בקדוש ברוך הוא. ביטחון בבורא יתברך זה לדעת שכל מה שהוא מזמן לי, הוא מזמן לי לטובתי. שכל מה שעובר עליי, עובר עליי אך ורק לטובה. כל מאן דעביד רחמנא לטוב עביד. כל מה שהשם עושה, לטובה עושה. יתברך שמולד. יש סיפור על רבי עקיבא. שהוא היה צריך להגיע לאיזושהי עיר. היה צריך להגיע, ואז בזמנו זה לא היה כמו היום שנוסעים ככה עם הרכב, מתניעים ונוסעים, מגיעים לאיזושהי עיר וככה בכיף. זה היה צריך לצעוד, ללכת, ורבי עקיבא לקח איתו למסע, הוא לקח איתו חמור, לקח איתו תרנגול, חמור עליו הוא צריך לרכב, תרנגול כדי שיעיר אותו, ישכים אותו בבוקר, ונר למה? ללמוד תורה גם בלילה. ברך שמולד, לקח איתו חמור, תרנגול ונר. טוב, הוא מתחיל לצעוד לכיוון העיר, מגיע, אומרים לו העיר סגורה, סגור מסוגר, צריך לחזור בבוקר. אומר רבי עקיבא, כל מאן דעביד רחמנא לטוב עביד. כל מה שהשם עושה, לטובה עושה. אמר אני אחכה פה, הלך תפס איזה פינה באיזה יער מחוץ לעיירה הזאת, והנר דלוק, לומד תורה, וטוב, פתאום מגיע רעש, לא מבין, רעש בין השיחים, ואריה קופץ, טורף את החמור. תופס את החמור, נעלם איתו, טורף את החמור. אומר רבי עקיבא, איך אני עכשיו יחזור? כל מאן דעביד רחמנא לטוב עביד. חולפות הדקות, השעות, מגיע נמר, טורף את התרנגול, חתול בר, נמר, אני לא זוכרת בסיפור, זה בא עוד איזה חתול טורף את החמור, את התרנגול. אומר רבי עקיבא, אוי, מה אני... טוב, כל מאן דעביד רחמנא לטוב עביד. כל מה שהשם עושה, לטובה עושה. ממשיך ללמוד תורה עם הנר, ואז פתאום הגיע משב רוח ומכבה לו את הנר. רבי עקיבא אומר, טוב, כל מאן דעביד רחמנא לטוב עביד.
ואז הוא שומע רעש, סוסים, רעש גדול, בדיוק איך שקבי הנר חולף על פניו, הוא מתחבא בין השיחים. בבוקר הוא מגלה שכל העיירה שאליה היא הגיעה, נכנסו בה ליסטים שודדים, והרגו ופגעו בכל מי שהיה שם באותה העיירה. ואז רבי עקיבא מבין שאם היה חמור ושומע את הסוסים הדוהרים לכיוון העיירה, מה היה קורה? היה נוער, ואז היו מגלים אותו ופוגעים בו. והוא אומר, ואם היה תרנגול, היה קורה, היו מוצאים אותו, מגלים אותו, ואם היה נר דולק, אז כשחלפו על פניו, היו רואים אותו. ואז הוא הבין, אמר, התברך שמו לעד, שכל מן דאביד רחמנה לטוב עביד. שכל מה שהשם עושה, לטובה עושה. יהודי צריך לדעת שכל מה שעובר עליו, עובר עליו לטובתו. צריך לפתוח בהשם, כמו שאמר דוד המלך, כגמול עלי אמו. ככה אמר דוד המלך, כגמול עלי אמו, כמו תינוק יונק בחיקי אמו. ככה התינוק הזה לא דואג מאיפה יבוא האוכל עוד שעתיים, מה עם הפרנסה, איפה אני אגור. תינוק לא דואג לכל זה, לא דואג. ילד קטן, מה הוא? כגמול עלי אמו, אמא, קופץ על אמא, וזה הביטחון שלו. אותו דבר יהודי צריך להיות, לקפות על השם יתברך, להגיד אבא, אני סומך עליך, שאתה תדאג לי לאוכל, שאתה תדאג לי לפרנסה, שאתה תדאג לי לבריאות. הבורא יתברך שמו, אבא שלנו, הוא רופא כל בשר ומפליא לעשות. כל הרפואות אצלו. כל הישועות, ישועת השם כהרף עין, כל הישועות אצלו. זיווג, הכל מאיתו. הקדוש ברוך הוא מיום שנברא העולם מה עושה? מזווק זיווגים. מזווק זיווגים שאומרים לי, מה, זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה מאז שנברא העולם, מבריאת העולם, זה הרי כתוב במקורות, כתוב בגמרא, מיום שנברא העולם, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מזווק זיווגים. מה זה אומר מזווק זיווגים? זה לא רק להפגיש בין איש פלוני לבין בחור פלוני לבחורה אלמונית שהתחתנו, אלא גם אחרי שהם מתחתנים, מישהו צריך כל יום צריך לזווק ביניהם, אחרת הבית לא מחזיק מעמד. לכן כמה חשוב להכניס את הקדוש ברוך הוא הביתה. זוג שמוציא את הקדוש ברוך הוא מהבית, אם זה בענייני טהרת המשפחה, אם זה בעניינים של מלחמות ולא מבינים שהשלום כולו שלו, שהקדוש ברוך הוא זה שמשכין שלום, וצריך להכניס את התורה והמצוות, כי זה המתכון לחיים בריאים וטובים. אז מי שלא מבין את זה, אז ודאי וודאי שאין לו שלום בית. אבל מיום שנברא העולם, הקדוש ברוך הוא יושב ומזווק זיווגים, כלומר מאחד בין איש לאשתו. עוד הפעם ועוד הפעם, כל יום מחדש, עד 120, זוג אמור לחיות בעזרת השם עד 120, אז עד 120 כל יום מחדש יושב הקדוש ברוך הוא מזווק בין פלונית, בחורה פלונית לבחור אלמוני, ובין אישה פלונית לבעלה פלוני. ברך שמו לעד. זה מה שעושה הקדוש ברוך הוא מיום שנברא העולם. זאת אומרת, גם הזיווג זה ממנו, יתברך שמו. ילדים, גם הקדוש ברוך הוא, מאיתו, 3 שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואימו. זאת אומרת, אין לי ילדים, הקדוש ברוך הוא זה שמביא לנו את הילדים. הוא השותף הראשון. יש לי קשיים עם הילדים שלי, הקדוש ברוך הוא השותף, אז אני צריכה לפנות אל השותף שלי. להגיד לו, ריבונו של עולם, קשה לי עם הילדים. ריבונו של עולם, אין לי ילדים. תן לי ילדים, אני רוצה ילדים. כל אחד והקשיים שלה. זאת אומרת, כל מה שעובר על האדם מאלף ועד תף צריך לדעת בביטחון גמור, בידיעה גמורה, שהכל מאיתו יתברך. שכל מה שעלינו לעשות זה לפתוח והבוטח בהשם, חסד יסובבנו.
רק מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא גומל לו חסדים טובים. מי שיש לו אמונה וביטחון אמיתיים לא דואג. צדיקים פעם לא היו יוצאים לעבוד, בעצם היו עובדים כולם, כי כתוב יפה תורה עם דרך ארץ, שהגיעת שניהם משכחת עוון. כלומר, שצריך גם תורה וגם עבודה. אז כן היו עובדים, נגיד אם זה חפץ חיים, אם זה היה יוחנן הסנדלר, חפץ חיים חלבן ופחח, והיה ממש, זאת אומרת, היו גם גדולי ישראל, היו גם מתעסקים לפרנסתם, שהגיע את שניהם משכחת עוון, תורה עם דרך ארץ. אבל הם היו יודעים שמה שהם יוצאים לעבוד זה בגדר השתדלות. זה בגדר השתדלות. כלומר, שהם מכינים כלים והקדוש ברוך הוא מרעיף עליהם את השפע. הם לא היו אומרים כוחי ועוצם ידי עשו לי החיל הזה. הם לא היו אומרים אם אני אעבוד יותר שעות, אם אני אעשה יותר טלפונים, אם אני ארוץ יותר, ואם אני ארדוף אחרי זה וירדוף אחרי זו וירוץ וירדוף ויעשה. אם אני חושבת שמעצם זה שאני רצה ועושה טורחת בעצם יותר ממה שצריך, אז זה כבר כוחי ועוצם ידי. אני חושבת שאני. על מה נענש יוסף הצדיק? הוא היה אמור לשבת 10 שנים בבור. כשזרקו את יוסף אחרי מה שקרה עם אשת פוטיפר, שהוא היה משנה למלך, והיה בבית פוטיפר, ואשת פוטיפר ניסתה לפתות אותו ולילה עליו עלילה, וזרקו אותו לבור, לצינוק, לכלא. הוא היה אמור להיות שם 10 שנים. שואלים חז"ל, למה אם כן הוא ישב 12 שנים? למה הוא ישב עוד 2? למה? כי כתוב שיוסף אמר, כשהיה את הסיפור עם שר המשקים ושר הטבחים, אז הוא אמר לשר המשקים, אם תשכחני, אל נא תשכחני, משהו כזה, אני לא זוכרת את הפסוק המדויק, תזכרני, לא זוכרת את הפסוק המדויק, הוא אמר, הוא חזר, הוא כפל את הבקשה שלו, פעמיים, לצאת מהצינוק. מה הוא מבקש? אם תזכרני וזוכרני, משהו כזה, שהוא אמר לשר המשקים, כשאתה הולך למלך, תליט עליי טוב, שיוציאו אותי מפה. אם תזכרני וזוכרני, אני לא זוכרת את המילים המדויקות, אבל הוא חזר פעמיים. אז מסבירים לנו חז"ל שיוסף הצדיק, שהוא בדרגה של צדיק, היה מצופה ממנו שממידת הביטחון וההשתדלות הוא יגיד פעם אחת, מספיק. מה, הקדוש ברוך הוא לא שומע? עשית את ההשתדלות שלך, שחרר. זה גם נכון לגבי כל דבר שאנחנו רוצות להשיג בחיים. לא, אני רוצה עכשיו, פה עכשיו. כל הדוחק את השעה דוחקתו. כל מי שאומרת עכשיו, בסוף הכל מתפקשש. יוסף הצדיק נענש וישב 2 יותר בבור, מכיוון שבדרגתו היה מצופה ממנו להגיד פעם אחת. אז כמובן שאנחנו לא בדרגה של יוסף הצדיק, אבל בדור שלנו קצת התבלבלנו ואנחנו בטוחים שאני מביאה את הכסף הביתה, שאני אגרום לילדים שלי להתנהג כמו שאני רוצה, שאני אשנה את בעלי כרצוני, שאני אנהל את ההורים שלי. ואנחנו לא מבינות שהדבר היחיד שאני יכולה לעשות זה עבודת המידות והשתדלות. והשתדלות. כי הקדוש ברוך הוא זה שנותן את התוצאה. והבוטח בהשם חסד יסובבנו. זאת אומרת, כידוע,
אדם שיש לו ביטחון בהשם, כלומר, כל מה שעובר עליי עובר עליי לטובתי, כל מה שקורה איתי קורה איתי כי זה רצונו יתברך שמו, כל מה שעובר עליי עובר עליי לטובה. אז עם מי אני רבה? עם מי אני נלחמת? הרי הקדוש ברוך הוא זימן לי את זה. אז מה אני מנסה להפוך את העולם? זה לא יקרה. ברוך שמו לעד. מגדל בבל. סיפור מגדל בבל. מה ניסו במגדל בבל האנשים? נעשה מגדל, ראשו נגיע השמיימה, ונלחם בשם יתברך, שם ירחם. רצו כביכול להזיז משהו אצל הקדוש ברוך הוא. הרי זה טיפשי, יתברך שמו לעד כבודו מלא עולם. הקדוש ברוך הוא ברגע, אם הוא רק מסתיר פניו מעולמנו זה לרגע אחד, זה העולם עוצר מלכת, מפסיק להתקיים, נעלם כלא היה. הרי הקדוש ברוך הוא ממלא כל אלמין וסובב כל אלמין. אין שום מציאות בעולם כלל מלבדו יתברך. הוא יתברך זה שמנהל את הכל, הוא זה שמסובב את הכל. אז אני יכולה לשנות את המציאות כרצוני. אני יכולה להגיד לכם שאני כבר ברוך השם, אתן שומעות את זה כל שבוע, אבל אני ברוך השם כבר כמה חודשים עוברת תיקונים וניסיונות, שתבח והתעלה שמו לעד ולעול מעולמים. זה מה שיש לי להגיד. ממש. מרגישה, אמרתי לבעלי, אני מרגישה כמו מכתש רמון. שתבח שמו לעד, רק שהמכתש לא נגמר. עוד אולי השם כי טוב, כי לעולם חסדו. אני אומרת לבעלי, בטח נשים שומעות אותי ואומרות, איך היא בטח מדלגת כל היום, עם ככה אווירה אידילית כזאת בבית ובעולם ובחיים, ובטח הכל כל הזמן בהתרוממות הרוח ושמחת הלב, והיא בטח מרגישה תמיד חיות כזאת, יתברך שמו לעד. אמרתי לבעלי, יתברך הבורא, איזה ניסיונות. אם נשים היו מבינות איזה דברים ברוך השם עוברים בנפש שלי כל רגע מחדש, היו אומרות מה זה, איך יכול להיות שעדיין ככה באה ונותנת דברי חיזוק. אני אגיד לכם, וזה בדיוק מה שאמרתי השבוע לבעלי. אמרתי לו, אתה יודע מה? לא נעים לי במקום הזה. זה באמת, זה מקום לא נעים. קשה, כשקשה לך בנפש, כשיש לך ניסיונות, קשה לך להיות במקום הזה, אתה רוצה לברוח. רוצים לברוח, להיעלם, לא להיות, לא להתמודד, אין כוח. לא רוצה שהכל יסתדר, רוצה שהכל יהיה ורוד, שיהיה נעים, ויהיה קל, ויהיה טוב, ויהיה שמח, ולא רוצה להיות עם הניסיונות הגדולים האלה, לא רוצה להיות עם התחושות מועקה האלה, רוצה להיות במקום טוב. אבל אמרתי לבעלי, קודם כל אני בטוחה יש כמה סיבות למה הקדוש ברוך הוא מעביר אותי את הניסיונות האלה, ואת הקשיים הכל כך גדולים האלה בנפש. אני חושבת שאני יודעת למה זה. א', כדי שאני אוכל לרדת אל העם. אני כל כך מבינה כל אחת ואחת שבאה ואומרת לי, קשה לי, אני כבר לא עומדת בניסיון, אני כל כך מבינה את המקום הזה. כמה זה קשה, הניסיונות. כמה זה קשה. אמרתי לבעלי, אני כל כך מרגישה את עצמי כלום. יתברך שמו לעד. אני מרגישה כמו איזה ממרח שמרחו אותו, כמו איזה ממרח טיח שטיחו אותו על איזה קיר ומגרדים אותו ומנערים אותו ומסדרים אותו ומשייפים אותו. יתברך שמו לעד, ככה אני מרגישה. ברוך השם. אבל חס ושלום, לא ברוך השם, ואני מחזיקה בבורא יתברך שמו, הוא נותן לי כוח כל רגע מחדש. ממש ככה. ודבר שני, למה? אמרתי, כי זה דווקא להיות במקום הזה, זה הניסיון שלי. לאהוב את השם דווקא בקושי. להגיד, ריבונו של עולם, כל מה שעובר עליי, אני יודעת בידיעה גמורה שזה לטובתי, וזה, תדעו לכם, כל ניסיון שעובר עליי, אני אומרת, ריבונו של עולם,
אני יודעת שהניסיון הוא מאיתך יתברך שמך. קשה לי, אפילו אני יכולה להגיד לכם, העוזרת שלי, שנשמור אותה, היום שמעה שיחה שלי בדיוק המטפלת, הרי אני כבר שנים, יש לי מטפלת רגשית שאני הולכת אליה, שזה לא רק טיפול רגשי, זה ממש כאילו לגוף, לנשמה, זה משהו לא רגיל. ואני כבר שנים איתה. אז יש תקופות שאני פחות, היה תקופה ממש, הייתי הולכת לטיפול, כשהיה לי בעיות שלי עם עצמי, במשך תקופות כמה שנים טובות אחורה, ובאמת הלכתי לפתור את הבעיות שלי מול עצמי, כי כל אחד ואחת סוחבת את התיק מבית אבא, מינקות, מגיל 0. כל אחד סוחבת את התיק שלה. וכן, רציתי, מה שנקרא, זה שחזרתי בתשובה זה לא מספיק. צריך לטפל בבעיות. זה שבן אדם חוזר בתשובה, אז ברוך השם הוא זוכה בסייעתא דשמיא, ויש לו אור חדש בחיים, ויש לו תענוג ועונג התעוררות של השם יתברך, שאין מתיקות בעולם שיכולה להשתוות לזה. שזה המתיקות הגדולה, מתוקה, מדהימה, והנשגבת ביותר שאפשר להשיג. אבל אדם לעמל יולד. אז כן, עדיין יש את כל הקשיים שסוחבים מגיל הנערות, מגיל הילדות, מגיל הינקות. יש את הקשיים. אז אני הלכתי לטפל בקשיים האלה שנים. ואין חסד יותר גדול בעולם שעשיתי עם עצמי יותר מזה. וככה בתקופות של מעבר, נגיד לקראת לידה, אחרי לידה, אם זה בעיות, קשיים, לא יודעת מה, יש לי את המקום נפלט שלי, המטפלת שלי, התברך שם הולד, ואז אני מתקשרת אליה, ואומרת לה, שרה, SOS, אני אצלך, תפני לי איזה 17 שעות ביומן שלך, אני מגיעה להתנחלות. ואז היום העוזרת האישית שלי הייתה נוכחת, כשבדיוק היא לא יכלה, התקשרתי אליה שבוע שעבר, שרה, אני צריכה אותך דחוף, והיא הייתה חולה, ואז שלחתי לה פרצוף מבועל בוואטסאפ, פרצוף אייקון מבועל, איך את חולה עכשיו, שמשמור אותך. אבל מה לעשות, זה היה רצון השם, שדווקא בתוך הקושי אני אתמודד ויאחז רק בו יתברך שמו. אבל היום היא התקשרה אליי בבוקר, רצתי לטלפון, כמו נערה שרצה לטלפון לבחור שהיא זה עתה הכירה והולכת להקים איתו בית נאמן בישראל, וכולה בהתרגשות ובלבבות פורחים באוויר. ככה רצתי, זינקתי לטלפון, זינוק של האלה שהאתלטים שקופצים לגובה, תפסתי את הטלפון ועניתי, אמרתי לה, שרה, מתי אני אצלך? היא אמרה לי, בואי נשמה, בואי. אמרתי לה, יופי, אני באה מהר. התברך שמולד. בסדר, זה קשה. אני אומרת לכם, דווקא בתקופות האלה, שתבינו, אני חושבת שאחת הסיבות שבאמת אני זוכה להשפיע על נשות ישראל, זה כי אני לא באה לחסות ולצייר איזושהי מציאות אידיאלית כזאת שאי אפשר להגיע אליה. אני אומרת את האמת בפנים. האמת היא שהמציאות היא מורכבת. האמת היא שיש לנו ניסיונות כל רגע מחדש. האמת היא, איך אומר שולי רנד, מורנו ורבנו באחד השירים שלו, ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, לפעמים אין לי כוח בעולמך להיות. אנא מפניך אסתתר, מה אתן, מה אצטדק, מה אדבר, מה אני, בסדר, מה אני אעשה? תאם את ריבונו של עולם, לפעמים, כן, מה נעשה? אין כוח. אין כוח. מה נעשה? וזה בדיוק הנקודה. שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את הניסיונות שדווקא שם בתוך החושך, דווקא בנקודות הקשות ביותר. ואני אומרת לכם, אני השבוע אמרתי לבעלי, אמרתי לו, תאמין לי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, כל כך אוהב אותי, כי כתוב, מה השם אלוקיך, את מי שהשם אוהב, הוא מוכיח,
את מי שהשם יתברך אוהב, הוא מייסר בייסורים של אהבה, כמו שאבא מייסר את בנו, כשאמא לוקחת את הבת שלה, את הילד שלה, את התינוק שלה לחיסון. איך התינוק הזה מסתכל עליה? איזה אמא מרשעת! איך את נותנת שיתקרו אותי וכואב לי ושורף לי ברגל? איך את נותנת ואת עוד מסתכלת עליי ולא מושיעה? איך? אני תמיד כשאני מגיעה לחיסון עם הילדים הקטנים, אני אומרת, בטח עובר להם בראש, הם בטוח רוצים לפטר אותי, בטוח. יתברך שם עולן. איך הם? ותמיד הם מסתכלים עליי במין מבט כזה, איך נתת לזה לקרות מרשעת? יתברך שם עולן. ואז אני מסתכלת עליהם באהבה ואומרת, יפים שלי, מסכנה שלי, חמודה שלי, זה לטובתך, מה אני אעשה? זאת היא המרשעת, זאת היא שדקרה, זאת לא אני. יתברך שם עולן. גם הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא אני דוקר אתכם, זה העוונות שלכם דוקרים אתכם. יתברך שם עולן. שם יעזור, אבל ממש ככה, מה השם יתברך, את מי שהשם יתברך אוהב, אותו הוא מחסן, אותו הוא מוכיח, אותו למה? כדי לעזור לו להגיע לדרך הישר, ודרך הישר זה רק הבורא יתברך שמו ויתעלה לעד ולעולמי עולמים. כשיהודי חושב שהוא יכול לחיות חצי חצי עם השם יתברך, אז לצערנו הרב הניסיונות שלו הם גדולים והם קשים והם מרים. ולמה? כי השם רוצה אותי איתו. השם רוצה שאני אבין שאין עוד מלבדו. דווקא בתוך החושך ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. דווקא בתוך ההסתרה רבנו רבי נחמן מברסלב אומר שדווקא בתוך ההסתרות הכי גדולות שעוברות על האדם, דווקא בתוך החשיכה הגדולה ביותר, החשיכה זה זמן ההטענה. כמו שהשמש מאירה על הירח, ומה קורה בלילה? הירח מחזיר אור. מצד מי הוא מחזיר אור? מצד אור החמה. הירח מאיר את האור שהוא ספק כל היום מהשמש. כלומר יהודי משול ללבנה, שהשם יתברך מאיר עליו, ודווקא בחושך, כשלא רואים כלום, זה הזמן שהיהודי, שהקדוש ברוך הוא ממלא אותו, ולכן גם הניסיון הוא כל כך גדול, כי כדי למלא כלי, כדי להפוך להיות כלי לקבל את אור השם, צריך לרוקן, לעמול, לרוקן מאגרים, לחצוב כדי שיהיה חלל פנוי. צריך בן אדם לעבור קטישה על מנת שהוא יהיה כלי, שהוא יוכל למלא, בעצם להתרוקן מעצמו, מהאני ועוצם כוחי ועוצם ידי, אני ואפסי עוד. כשבן אדם בעל גאווה וחושב, אני הכי יפה, אני הכי טובה, אני הכי מוצלחת, ממילא עוברים עליו ניסיונות, או. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, אני מנהל את העולם, אתה קצת התבלבלת. את קצת התבלבלת. היופי, אני נתתי לך אותו. יופי, בסדר, אני אראה לך מה זה, לכי תסתכלי במראה, תראי, כמה נשים אומרות לי, הכי יפהפיות בעולם, אני מרגישה מכוערת. מה? למה? כי הכל זה בנשמה שלנו, הכל זה מתוך הנשמה. יהודי חושב אני, הכסף שלי, הקדוש ברוך הוא, בקטנה, פשיטת רגל, בקטנה. פשיטת רגל קטנטנה, ואז הוא בא לו לקפוץ מאיזה גג, ויש כאלה לצערנו הרב שגם עושים את זה. ברוך שם עולד. לאחז בכסף, שתבינו, העבודה הזרה של הדור הזה זה כסף. העבודה הזרה זה הכסף, כי אדם, מה זה עבודה זרה? זה כשאדם מייחס
כוחות נפרדים למשהו חוץ מהבורא יתברך שמו. אם אדם חושב שכסף יביא לו עושר, כסף יביא לו אוכל, כסף יביא לו לא יודעת מה, אז ממילא הוא עובד את הכסף. אבל מה הקדוש ברוך הוא אומר? אני מביא לך את הכסף, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. אני כותב לך, אני מחליט כמה כסף יהיה. אז במה את נאחזת? בכסף? אז אני אראה לך שאין כסף. דווקא במקומות הכי נמוכים, כשאדם מבין שאין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים, אז הוא מתחיל ללכת בדרך הישר. אז הוא מתחיל לזעוק, אבא, תעשה, תעזור לי אבא. אני נופלת. אני השבוע מצאתי את עצמי, נוסעת ברכב, ואומרת, השם יתברך, רק אתה השם, רק אתה יתברך שמך, רק אתה השם, רק אתה. אני יודעת, כן, נכון, ניסיונות, נכון, אבל לא בא לי ניסיונות, ריבונו של עולם, בא לי כיף, בא לי שנתי, בא לי מוזיקה נעימות, והכל רגוע בכיף, ולישון טוב בלילה, בא לי ככה. בא לי, זה שם, אחד מהשמות של היצר הרע. בא לי, כן, שתדע מלכן, בא לי זה אחד מהשמות של היצר הרע. מה אכפת לי? מה זה משנה מה בא לי? משנה מה הקדוש ברוך הוא מזמן לי. בתוך המקום שבו אני נמצאת דווקא, ממעמקים קראתיך השם, כמו שמלמד אותנו דוד המלך. דווקא מהמקומות הכי נמוכים, דווקא מהמקומות הכי שפלים, דווקא מהמקומות שבהם הכי קשה לנו, דווקא משם יוצא הטוב ביותר. זה יחידת הקומנדו של הקדוש ברוך הוא, היחידה המובחרת עוברת מסלולים לא פשוטים בעליל. אנחנו עם ישראל, התפקיד שלנו זה להאיר את אור השם יתברך בעולם. אי אפשר להאיר את אור השם יתברך בעולם אם אני לא נמצאת בעבודת מידות מתמידה, אם אני לא עושה על עצמי עבודה רגע אחרי רגע, להבין שאין עוד מלבדו וכל מה שעובר עליי לטובתי הנצחית, ושהשם יתברך מעביר אותי את כל מה שהוא מעביר אותי אך ורק כי זו השליחות שלי בעולם הזה, לעמוד בניסיונות, לגלות את העלם שבעולם. מה זה מגילת אסתר? כל מגילת אסתר, אני אגלה לכם סוד, אנחנו רגע לפני פורים. כל מגילת אסתר, תבינו, מגילת אסתר זה אחת המגילות הקדושות ביותר שניתנו לעם ישראל. אחת המגילות הקדושות ביותר. ושימו לב שבכל מגילת אסתר לא מוזכר שם השם אפילו פעם אחת. לא מוזכר שם שמיים אפילו פעם אחת. איך זה יכול להיות? המגילה הכי קדושה לעם ישראל, ולא כתוב את שם השם אפילו פעם אחת. וזה בדיוק המטרה, זה בדיוק השליחות שלשמה היהודי בא לעולם, כדי לגלות את האסתר, מגילת אסתר, גילוי האסתר, לגלות את הבורא יתברך דווקא במקום שכביכול לא רואים אותו, דווקא כשקשה לי. ורק שתדענה לכם שבכל פעם במגילה שכתוב המלך, הכוונה היא למלכו של עולם. כל פעם שכתוב במגילה המלך, מדובר על מלכו של עולם שהוא המסובב הסיבות, הוא לב שרים ומלכים ביד השם. כלומר שכל מה שעושה אחשוורוש, כל מה שעובר על עם ישראל, כל מה שמתכנן המן, זה הכל בידי שמיים. הקדוש ברוך הוא מסובב את הכל. אבל יהודי דווקא איפה שהוא אומר, איפה הבורא יתברך בכל הסיפור? לדעת שהמלך הוא זה שמנהל את העולם.
שגם כשאני לא רואה את זה בעין, קוראת בתוך מגילת אסתר, אני מחפשת בעין איפה כתוב שם השם, זה אני לא מוצאת, כי לא נמצא שם בצורה מוחשית שם השם במגילה. דווקא כשאני לא רואה בעין, מתחולל כזה נס גדול, שכבר נגזר להשמיד, להרוג ולאבד את עם ישראל. וגם כשכבר נגזר, הקדוש ברוך הוא נמצא שם ומסובב את הכל בצורה כזאת שתהיה ישועה לעם ישראל. וככה כל יהודי ויהודי. כל הישועות נמצאות אצלו יתברך דווקא באסתר שבמגילה. אני התפקיד שלי זה לגלות את הבורא יתברך בתוך הניסיון. לגלות את השם יתברך, לדעת שלא, אני לא אמורה להיות מושלמת. אני רחוקה מלהיות מושלמת. אני לא אמורה להיות מתוקנת. אני לא אמורה לא לכעוס אף פעם. אני לא אמורה לא לקנא אף פעם. אני לא אמורה לא לטעות ולא ליפול. כי אני בן אדם. ואם על 7 ייפול צדיק וקם, אז אם בארזים נפלה שלכת, מה יגידו לדובי הקיר? זאת אומרת, אם על צדיק נאמר שהוא נופל וקם, אז מה אנחנו נגיד? האנשים הפשוטים. קל וחומר. זאת אומרת שהמטרה היא לא ליפול, אלא המטרה שלנו היא בתוך הנפילה להחזיק בשם יתברך ולגלות אותו בתוך החיים שלי. זאת אומרת שמי שחושבת שהתפקיד שלה זה להראות פרצוף מושלם, ומי שחושבת שתכלית המשפחה שלה זה להיות המשפחה האידילית, ולצייר תמונה כזאת של הכל הכי טוב על הצד הטוב ביותר, אני האישה המושלמת, בעלי הוא האיש המושלם, לא משנה שבבית אנחנו חבל על הזמן, יש בתמרות עשן, והילדים המושלמים, לא משנה שבבית הם עושים לי סיסו ושימחו, לא משנה שבכל דבר ועניין, הרי זו הצגה שאי אפשר להחזיק אותה לאורך זמן. אישה שמנסה כל הזמן לצייר לעצמה תדמית מושלמת ולהציג בפני כולם כמה היא מדהימה, זאת אומרת בלי טעויות, כי היא מדהימה, אנחנו מדהימות הרי. השתבח שם על היד, אנחנו מהממות, התברך הבורא. איזה חן מיוחד יש לבת ישראל, מדהימות. מדהימות מרוב שאנחנו לא מושלמות. מרוב שאנחנו לא מושלמות, אנחנו כמו תינוק קטן. שימו לב, תינוק קטן, כמה הוא לא מושלם. הוא עושה גזים בלי לעשות חשבון. הבת שלי השם ישמור אותה. קצת מתמתחת, יוצאים קולות, חבל על הזמן. לפעמים אני אומרת לבעלי, וואי, מישהו ישמע אותי, הולכת איתה ברחוב, ואם אני ככה עושה כזה רעש, זה רעש של גדולים, שלא יחשדו אותי, חד ושלום. איזה קולות ורעשים, אני מסתכלת עליו ואומרת, יא חמודה שלי, כואבת לך הבטן. ואיך הם מזילים ריר? איזה ריר הם מזילים? כמה לא מושלם. איך אנחנו מנגבים להם ככה אפילו עם היד, ואומרים, זה מתוקה שלי, מתוק שלי, חמוד. איזה לא מושלמים הם? וכמה אנחנו ככה זה, והם לא זזים, בקושי, עד שהם מזיזים את עצמם, עד שהם מתחילים, כמה הם לא מושלמים. וגרפס, כמה אנחנו מחכים שהוא יעשה גרפס. בוא חמוד, תעשה, תופכים עליו, בוא חמוד, תעשה גרפס, תעשה. אם מישהו, קחו מבוגר, בוא תעשה גרפס. אם מישהו רק מתפרק לו בטעות, איך? מה אתה עושה? זה לא דרך ארץ. יתברך שם עליו, כמה תינוק הוא לא מושלם. ככה השם יתברך מסתכל עלינו. ככה השם יתברך כגמון עלי אמו. ככה השם יתברך מסתכל עלינו. כמה את לא מושלמת. איזה יופי שאת כזאת מתוקה, כי את כזאת לא מושלמת.
ולא אמורה להיות מושלמת. הגילוי המדהים ביותר, התגלית המרעישה ביותר, אליה הגעתי בחיי, זה העובדה שלא רק שאני לא מושלמת, אלא שאני לא אמורה להיות מושלמת. כמה מושלם? תברך שם עליהן. שתברך שם עליהן. איזה כיף זה לצאת מכל ההצגות האלה. כמה זה מבזבז לנו את האנרגיה. כמה שזה שואב מאיתנו כוחות. מה יגידו? איך יגידו? מצד אחד כתוב, טוב שם, משם אין טוב. זאת אומרת, חשוב השם. אבל לא לעשות הצגות של, תבינו, כל הרודף אחר הכבוד בורח מפניו. כל מי שעושה דברים כדי שיעללו אותי וישבחו אותי ולא יודעת מה זה טוב שם משם אין טוב? זאת אומרת, האדם צריך לעשות את העבודה, בעצם שההנהגה שלו תהיה כזו שהוא נעים בעיני הבריות, שהוא עושה רצון השם, יראה, כתוב שאדם צריך להיות, ברח לי יראה אלוקים, יראה אדם, ברח לי המשפט, ברח לי, שאדם צריך שיהיה לו חן בעיני אלוקים ואדם, שיהיה לו חן בעצם, שיהיה יפה ונאה במעשיו בעיני אלוקים ואדם, לא בעיני אלוקים ואדם. כי כשאדם הוא אהוב על הבריות, סימן שזה בעצם משמיים מראים לו שגם משמיים אוהבים אותו. אדם שכל הזמן נמצא במלחמות, זה אומר שמשמיים מאותתים לו, הלו, אתה לא בכיוון, לא נורא, אל תתייאש מעצמך. פשוט מה עושים? מחשב, מסלול, מחדש. איזה נחמדה הקריינית הזאת, שאומרת בכזאת שלוות נפש. תעית את הטעות שתעלה לך עכשיו ב7 שעות נסיעה על אוטוסטרדה, בעיקר אם זה בניו יורק או בלא יודעת איפה. אם זה לא יודעת, טעות עכשיו, עשית טעות. מה נעשה? ואפילו טעות מרה בדרך. מה אומר לך, אומרת הקריינית החביבה הזאתי ב-GPS? מחשב, מסלול, מחדש. ברוך שמולד, היינו שבת אצל אח שלי, בהר גילו, אח שלי הוא הרב של הר גילו. ובדרך חזור, הר גילו זה ליד ירושלים, צמוד לירושלים. וצריך לעבור מחסור, ויש בדרך, יש שם כפרים, ברוך השם. לא משנה. ואז בעלי שיחיה, שמשמרה ובחייהו, יצא מהיישוב, מהר גילו, ולקח פנייה לא נכונה. עכשיו, הפנייה לא נכונה, פתאום אנחנו רואים שלטים, בכל מיני רואים מכוניות עם לוחיות רישוי ירוקות, כלומר של הרשות הפלסטינית, והתברך שמו לעד. ואז אנחנו שומעים את החביבה הזאת שב-GPS אומרת מחשב מסלול מחדש. ואז אני צעקתי עליה, מה מחשב מסלול מחדש? תוציאי אותי מפה. התברך שמולד, איזה שנתי את. נשמה, אל תקשיב לתצא, תחזור, תעשה פרסה, איך שבאנו. גם זה צריך אמונה וביטחון בהשם. אבל איזה חביבה, היא בשיא הלחץ. מחשב מסלול מחדש. גם אנחנו, בחיים שלנו, טעית, לא נורא. כן, לא נעים, קשה, מורכב, מייגע, מפרך, מביא ניסיונות בן אדם שטועה, אין מה לעשות, אז באים עליו ניסיונות מכיוון אחר, הוא לא היה אמור להגיע לשם. אבל כן, בדיוק, מחשב, מסלול מחדש. אין ייאוש בעולם כלל. אין ייאוש בעולם. הכל מאיתו יתברך. אני סך הכל צריכה לחשב מסלול מחדש. לא להתייאש מעצמי. חס ושלום. אסור לי להתייאש מעצמי. זה בדיוק העניין. לדעת
שגם כשקשה לי, גם כשיש לי ניסיונות, גם שעובר עליי מה שעובר עליי, אני חלק אלוקה ממעל. אני אהובה, אני יקרה, אני מדהימה, אני בת של המלך יתברך ויתעלה שמו לעד ולעולמי עולמים. אני בת יחידה למלך, והוא אוהב אותי אהבה גדולה. ואני בעיניו כתוב בן שעשועים. יהודי הוא בן שעשועים לבורא יתברך שמו, בן יקיר לי. בנים אתם להשם אלוקיכם. בני בכורי ישראל, אהבתי אתכם אמר השם. כל התורה מלאה באהבה כל כך גדולה של הקדוש ברוך הוא לילדים שלו. כמה אני אהובה, כמה אני מדהימה. אז איך אני יכולה להתייאש מעצמי? שאפילו בהסתרה הגדולה ביותר שעוברת עליי בחיים, אפילו בקושי הגדול ביותר, אני אומרת לכם, אני השבוע בכלל, כל החודשיים, 3 האחרונים, סיסו ושמחו. אני אומרת לכם, אני ממש ברמות של לא לישון בלילה, קשה לי להירדם מרוב, ממש עומס כל כך גדול של כל כך הרבה דברים ביחד. כל כך הרבה ניסיונות ומאמורות ומכשולים וממש תרדות ועם הילדים ועם המון דברים וממש קושי. אם זה ענייני פרנסה, מכל הכיוונים. המון קושי. ואני אומרת לקדוש ברוך הוא יום אחרי יום, רגע אחרי רגע, אני אומרת לו יתברך שמך לעד. תודה. תודה השם, תודה שאתה אוהב אותי, תודה שאתה מחזיק אותי לא ליפול, תודה שאתה איתי, תודה שקשה לי, כי מהקשיים הכי גדולים בחיים שלי אני רק צמחתי והגעתי למה שהגעתי. ברוך השם שאני יכולה ויש לי את הזכות להשפיע טוב עליכם ועל נשות ישראל. דווקא מהקשיים הכי גדולים שלי צמחתי להיות מה שאני היום. ובעזרת השם אני עוד אצמח מהקשיים שישנם, ושבעזרת השם החיים יזמנו, כי כל החיים האלה זה עבודה, זה בית ספר, זה יגיעה, זה מה לעשות, עבודה, עמל כפיים, ועבודה של ביטחון להחזיק בשם יתברך. וכל השבוע הזה ובשבועות האחרונים ובחודשים האחרונים אני אומרת השם, השתבח שמך לעד, כמה אתה מאמין בי. לא יאומן איך אתה מאמין בי כל כך. כי אם אתה נותן לי כאלה קשיים, סימן שיש לי את הכוחות. אם אתה נותן לי כאלה ניסיונות, סימן שאתה כל כך מאמין בי. אם אתה מעביר אותי את מה שאני עוברת, אם זה בנפש, אם זה בפרנסה, אם זה בחולאי, זה עם הבעל, עם הילדים, כל מה שעובר עליי, הכל מאלף ואתה, תתברך שמך לעד. איזה כיף שאתה מחזיק אותי, איזה כיף שאתה מחזיק אותי, תתברך שמך לעד. לא יכולה בלעדיך רגע אחד. ושתדע לכם, כל הזמן אני אומרת תתברך שמך לעד. אני יודעת, קשה, נכון. לפעמים בא לברוח, אבל תן לי לברוח אליך. באמת, אני אומרת לכם, כל הזמן אני אומרת לקדוש ברוך הוא, אם אני בורחת, שזה יהיה רק אליך. אין לאן לברוח, רק ממך אליך אברח. ממך זה כאילו אני רוצה לברוח מהניסיונות, אבל תן לי לברוח אליך. תן לי להחזיק בך חזק. אל תסתר פניך ממני. זה התפילה הכי גדולה שיש לי לקדוש ברוך הוא. כל רגע מחדש אני אומרת לשם יתברך כל דבר, בכל עניין.
כל ניסיון אני יכולה לעמוד בו, כי אני יודעת ומאמינה שכל מה שאתה מעביר אותי, אתה מעביר אותי לטובתי הנצחית, לחיי העולם הזה ולחיי העולם הבא. אבל יש רק ניסיון אחד שאני יודעת שאני לא יכולה לעמוד בו. והניסיון הזה זה שאתה מסתיר פניך ממני. כשאתה מסתיר פניך ממני, הסתרת פניך, הייתי נבעל, ככה אומר דוד המלך בתהילים. הסתרת פניך, הייתי נבעל. אין פחד יותר גדול מאשר להיות כביכול בלי הקדוש ברוך הוא בחיים שלנו, ואני אומרת כביכול כי הקדוש ברוך הוא תמיד איתי, תמיד. אני רק צריכה להסכים לראות אותו בתוך החיים שלי, בתוך הניסיונות שלי, בתוך הקשיים שלי ויפות שלי. אני רוצה להגיד לכם, הדרך החשובה, הגדולה, היקרה ביותר אל הקדוש ברוך הוא והחביבה עליו ביותר, זה דרך צניעות בת ישראל. צניעות בת ישראל, להחזיק כתר על הראש, כיסוי ראש, כתר על הראש, אין זכות גדולה מזו בעולם. זה ללבוש בגדים כרצונו יתברך, כי אני יהודיה שמייצגת ומאירה את אור השם יתברך בעולם, ואי אפשר רגע אחד בלי השם יתברך, אי אפשר. אי אפשר. בניסיונות הכי גדולים אני אומרת, אבא, אתה מחזיק אותי, אתה תחזיק אותי, אתה מאז ומעולם החזקת אותי גם כשלא ראיתי את זה. תן לי את הכוחות ותן לי את התבונות לצעוד תמיד בדרכיך, לא ליפול ולא להתבייש ולא להיכלם לעולם הזה ולעולם הבא, לא להתייאש משום ניסיון שבא עליי. תן לי את הכוחות להחזיק בך, להתפלל יפות שלי, לבקש מהשם יתברך. ואני אומרת לכן יפות שלי, אין כלי מחזיק ברכה יותר מהצניעות. אין דבר שחביב על השם יתברך יותר מאישה שהולכת בצניעות אמיתית. אמיתית, אמיתית, זה אומר חצאיות כהלכה, לא חצאיות צמודות מיני. ללכת לא עם גופיות, ללכת עם חולצות שמכסות את כל מה שראוי כיסוי יפות שלי. כי בת ישראל היא יהלום, היא יקרה, היא מדהימה, היא אהובה כל כך אהובה על המלך, מלכו של עולם. ואין דבר בעולם יותר גדול מבת ישראל שמשמחת, שמבינה שהיא בת המלך ולובשת את בגדי התפארה, מתנערת מכל העבלים והשטויות של העולם הזה, שנאמר התנערי כל בקבלת שבת, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. יש שם את הפסוק שאומר התנערי מעפר קומי. קומי רק על ידי זה שאת מתנערת מבלי העולם הזה, עפר, מכל האפרוריות של העולם הזה. לבשי בגדי תפארתך עמי, תלבשי בגדי תפארה. אין ברכה גדולה מזו. על יד בן ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי גאלה. זו הגאולה האמיתית של בת ישראל, כשהיא מבינה שהיא בת המלך, כשהיא בוטחת בקדוש ברוך הוא בביטחון מלא, כשהיא מכניסה אותו לתוך החיים שלה, ואת זה אפשר לעשות אך ורק על ידי תורה ומצוות. מי שאומרת אני מאמינה בלב אבל ממשיכה להתנהג כאילו אם זה לא בדיוק שומרת שבת חצי חצי, אם זה כשרות חצי חצי, אם זה לשון הרע עד בלי די, אם זה ממש עושה ככל העולה ברוחה. אי אפשר להכניס את הקדוש ברוך הוא הביתה אם לא מחליטים באמת לאמץ
את תקנון המלך, ואין דבר שמשרה שלווה, רוגע, אהבה, מלאות, חיות, סיפוק, התעוררות, קדושה, התרוממות, יותר מלהתחבר לקדוש ברוך הוא ולהרגיש את המתיקות המדהימה של אהבת השם לבת ישראל, של אהבת השם לכל יהודי ויהודייה כגמול עלינו, כמו ילד קטן, דווקא כי אני לא מושלמת, דווקא כי אני לא מנסה. תינוק לא מראה צורך לעשות הצגה שהוא מושלם. הוא מושלם בדיוק כפי שהוא. דווקא בתוך החוסר מושלמות הזאת, הוא הכי מושלם שיש. אבל אני כבת ישראל צריכה לעשות השתדלות, לקחת את מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי ולינוק ממנו, כמו שתינוק יונק משדי אמו. לינוק את התורה הזאת לתוכי, כי התורה היא תורת חיים, ואת חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. אם דיברנו על לעשות חיים, אז אלו החיים האמיתיים. עץ חיים הוא למחזיקים בה, עץ חיים זה החיים האמיתיים, ותומכי המאושר, מי שתומך את קורות ביתו, מי שתומך את נשמתו בתורת החיים, בתורה הקדושה, הוא והוא בלבד יכול להגיע לאושר. ולכל מי שמרחמת עליי בגלל הניסיונות הגדולים שאני עוברת, אני רוצה להגיד לכם שאין בעולם אישה מאושרת ממני. ואני אומרת את זה בלב שלם. וברור לי שהדברים גם מתקבלים אצלכם ואתן מאמינות לי. כי אני אומרת את הדברים מהמקום האמיתי ביותר שיכול להיות. אין בעולם אדם מאושר ושמח ממני. כי זכיתי שאור השם נר לרגליי. כי זכיתי שהשם יתברך מאיר לי כל אפלה. כי זכיתי שהקדוש ברוך הוא נושא אותי על כפיים דווקא במקומות הכי קשה לי בהם. זכיתי שאני מחוברת אליו ויודעת שאני רק מרימה ידיים, והשם ישר תופס לי את היד ואומר לי, את אף פעם לא לבד. אין רגע שאת בלעדיי. אני איתך, ואני אומרת לכם שהשיעור הזה עכשיו יוצא דווקא מתוך המקום של הקושי הגדול הזה. ודווקא מהמקום הזה אני אומרת לכם, אל תרחמו עליי. אני כל כך שמחה דווקא במקום הזה. למרות שנאמר לא על האיסור, כשבאים איסורים על האדם, כתוב בגמרא, לא הם ולא שכרם. גדולה היא מעלת האיסורים. אבל אנחנו אומרים, תודה רבה, אבל לא תודה. אבל אם כבר באו עליי האיסורים האלה, סימן שזה הדבר הנכון והטוב ביותר בעבורי. ועל כן אין מאושרת ממני בעולם. כי אני מבינה ויודעת שהשם יתברך מייסר אותי איסורים של אהבה. שהקדוש ברוך הוא מייסר אותי רק כי הוא רוצה אותי לחיי העולם הזה ולחיי העולם הבא מזוכחת ונקייה. אני לא בועטת באיסורים. אני לא אומרת, לא שואלת למה. יהודי לא שואל למה. יהודי שואל למה. מה אתה מנסה יתברך שמך להראות לי? מהי השיחה שאתה מנסה להשיח באוזני דרך הניסיון הזה? רק תראה לי את הדרך. תראה לי מה אני אמורה להבין מתוך הניסיון. תורה לי אתה יתברך שמך, תאיר לי אתה את הדרך. וכן, יפות שלי, אין בעולם מאושרת ממני. אין. כי אני חושבת שהפסגה של האושר היא לדעת שאין עוד מלבדו.
ואז ממילא מתעוררת בתוכנו מתיקות של אהבת השם, שאין למעלה ממנה. אין למעלה מאהבת השם את בניו. וכן, אנחנו עוברים חיסונים. וכן, אם פגמנו בשיניים ואכלנו יותר מדי ממתקים, אז הרופא שיניים צריך לפעמים לעקור שן, וזה לא נעים. אבל אף אחת לא רוצה להיות עם כאבי שיניים מתמשכים. אז כן, אני עוברת איסורים, וכן, אני עוברת ניסיונות, ומטרת הניסיונות זה לעקור לי את השן הרקובה. מטרת האיסורים זה לחסן אותי, זה לזכך אותי. זה כמו מישהי שאלה אותי, אני שמעתי את מושג הגיהנום, ואני כל כך מפחדת מהגיהנום. אמרתי לה, יפה שלי, גיהנום זה מכונת כביסה. אף אחד לא שואל, למה מכניסים את הכביסה למכונה, את הבגדים המלוכלכים למכונה? אבל בתוך המכונה, הבגד המסכן, בעל האיסורים, עם כל הכתמים, עובר טלטולים, ומסתובב במהירות גדולה, ומותח ממקום למקום, ועובר ככה עם סבון ששורף לו בעיניים, ועובר סחיטה, ומה לא עובר הבגד המסכן הזה בתוך המכונה. אבל מה קורה לו בסוף? הוא יוצא נקי. אבל אנחנו לא צריכות את הגיהנום אחרי 120 שנה. כי פה בעולם